בואו נראה תמונת, כאילו אתם חושבים שתמונת היום שלנו, יהיה לנו את סבטלובה, אל תדאגו, אבל זה תמונת היום שלנו, בפתח תקווה, רחוב אנה פרנק, שימו לב מה כתוב, בשלט הרחוב, ילדה יהודיה בהולנד שזכתה בפרסום עולמי בגלל יומן שכתבה. אבל זה לא נכון? אני יודעת מה היומן, חיי כאנורקסי. לפעמים חצי אמת גרועה משקר וחצי, זה בדיוק ה... דוגמה הכי מובהקת. לא, אני שואל מי המטומטם, לא באמת, אני בדרך כלל לא... זה לא טמטומים. לא, כן. לא, לא. זה יד מכוונת? זה לא, זה לא יד מכוונת. זה מישהי, חברים. שהסתכלה בוויקיפדיה כמו... שהסתכל בוויקיפדיה. אבל הוא אומר שזה סרט ישן, כנראה זה כשמפאיניק היה ראש עיריית פתח תקווה. לא, אבל הם גם מסבירים שסיפור חייה של אנה פרנק באמת התפרסם בעולם בעיקר בשל יומנה. אבל נכון, היו הרבה. אבל הם אומרים שזה שלט ילדה יהודיה. במקום לבוא ולהגיד, רגע, אפשר לבוא ולהגיד, טעינו, טעינו, אנחנו יצאנו מטומטמים, אנחנו נוריד ונסדר את זה. אז מה הם אומרים? זה שלט ישן שניתנה הנחיה לחדשו, וחוץ מזה סיפור חיה של אנה פרנק. אתה יודע כמו מה זה נראה, אבל את האמת, אתה יודע כמו מה זה נראה, גלית, שנייה, זה נראה כמו הגדרה של תשחץ. אז בואו אני אגיד לכם משהו. זה בושה וחרפה. דווקא אני משתעשע, לא מזדעזע, אני מצטער. אני קראתי את יומנה של אנה פרנק. כולנו קראנו. רגע, בעברית ובאנגלית. ואחר כך לימים קראתי את זה גם ביידיש. והיא הרי לא כתבה את זה במקור ביידיש, היא כתבה את זה בהולנדית. כן. אתה קורא את זה ביידיש, אתה כמעט לא יכול להפסיק לבכות לרגע. זה אחרת לגמרי. לדעתי היא כתבה את זה בגרמנית, לא? היא כתבה את זה בהולנדית. היא כתבה את זה בהולנדית, אבל אני שוב חוזר על זה. האם זה, אתה באמת חושב, שמעון, שזה בורות? זה הוכחה לבורות. זה הבעיה היותר גדולה, הראל. אין פה רישות. אם הייתה פה רישות, אתה אומר, וואלה. בדיוק. יש פה הבעיה הגדולה היא הבורות. וזה, בגלל זה אנחנו צריכים כל הזמן לזכור ולא לשכוח. וצריכים להילחם באלה שמוזילים את השואה. אוי נו, איך הגעת? אני מוזיל את השואה? כן, יש לך הוזלה. אני לא חושב שזה. תן לי זה משפט. ההוזלה של השואה, כשאתה משווה את השואה לדברים אחרים, כשאתה אומר שהעם ישראל הוא נאצי, כשאתה אומר שאתה מזהה פה תהליכים, בסוף אתה מקבל ילד שאנה פרנק ילדה יהודיה. אלה שני תהליכים שנעים במקביל. בעיניים משתלבים ביחד. נעים במקביל, אבל ושניהם מזעזעים באותה מידה. לא, אחד מזעזע יותר, וזה הזילות של השואה באופן מכוון. זו באמת עילגות ושטחיות ורדות, ובאמת כתבה יומן למעריב לנוער אולי. מאיפה הגיעה גלית על חיה כאנורקסית? בעיניי דרך אגב, מטס של מטוסים מעל אושוויץ, זה גם זילות של השואה. איך אני איתך? אני חושב שזה לא בורות. אני לא חושב שזה במכוון. אני חושב שזה ניסוח מטומטם של גברת או מר שוטה או שוטה. אני נוטה להסכים, שילוב של בורות עם ניסוח מטומטם. אבל לפני ש... ובאמת, מי שיהיה רחוב אראל סגל, יהיה כתוב למשל, אראל סגל, ההוא שטבעוני הרביצו. לא יודע בדיוק למה אנה פרנק, הסיפור חייה הפך להיות למה שעבר. חברים, אני חושב שהדבר הנכון שעיריית פתח תקווה תעשה, זה במקום לתת תירוצים להגיד, אנחנו טעינו, אנחנו מתנצלים ואנחנו נתקן. במקום לעשות את כל הסיבוב המטופש הזה, אבל היא כתבה יומן! אבל היא כתבה יומן! היא כתבה יומן! גם זלמן גורודבסקי כתב יומן בזונדר קומנדו באושוויץ. אז אולי נכתב הוא כתב יומן בעיירה אושוויצים.